רגוע. זה כמו מוזיקה, איך קוראים את זה? הגלים. יבש לי בגרון. עושה חשק לבן אדם לשתות ככה איזה בירה קרה. צריך פה איזה מקרר משהו, שיהיה איפה לשים משקאות קרים וכאלה. אבל מה, אחרי כוס בירה אתה אין לך כוח לקום. צריך פה איזה מלצרית שתביא לך, שתשרת אותך, שתרגיש בסדר. אולי נעשה פה איזה בית קפה, או ככה איזה בודקה קטנה, בית קפה, כמו שצריך מלצריות, מקרר. ובמקום הצוקים האלה ניישר אותם פה, נוריד, ניישר, נוריד אותם, ניישר אותם, נעשה פה שיפוע ככה יפה שאפשר לרדת למעלה, נעשה חניון שאנשים באים, רוצים לחנות, רוצים שיהיה להם נוחיות. פה הכל חול. צריך לעשות פה משהו יפה, ככה פרקט עם דשא, שיהיה אפשר ללכת בלי שייכנס חול לבגדים, לנעליים, זה לא מכובד. מזל שמתוכנן לנו הרפורמה בתכנון ובנייה, ככה נוכל להרים את כל העסק הזה צ'יק צ'ק. אני מכיר את כולם בוועדה המקומית. וואלה, ואם יבואו לפה הרבה אנשים לא יהיה מקום. נביא כמה בולדוזרים, ניקח את החול, נשים אותו במים, נגדיל את החוף,